זהו זה, אני הולך לסיים את מעשה הרשע שלך. קוראים לך גואן, נכון? כן. אני אשמח להעסיק אותך באופן רשמי בתור הכפיל של הסאיימן. הסרט הזה עומד להיות יצירת המופת שלי. ובכן, להיות בחליפה הזאת עושה לי מצב רוח טוב, אבל זה לא ממש הקטע שלי. למה לא? הסאיימן האדיר! קוט! זה מצוין! טוב, זה היה טייק טוב! עבודה טובה, נמשיך מחר! גוהן! בוא! את רוצה עזרה ללמוד את הטקסט? כן! אולי כדאי לך לבקש עזרה משחקן אמיתי, ולא ממישהו כמוני. לא, זה חייב להיות אתה, גוהן! אבל... זו סצנה חשובה עם הסופר סאייה, ואני לא יכולה לבקש עזרה מברי. טוב, בסדר. איזה מזל! קוקואה, את רוצה שנערוך חזרות אצלך? כן. אז למה עלינו לגג? כי חשבתי שאולי תוכל להטיס אותי הביתה. קוקואה? אני ממש מצטער. אני בטוח שלהתאמן עם חובבן כמוני לא עוזר לך הרבה. לא, לא, זה לא זה, פשוט... אני חושבת שאין לי מספיק כישרון. קוקואה. אני חושב שצריך הרבה מאוד כישרון כדי להיות גם מוזיקאית וגם שחקנית מצליחה ויפה. קצת ביטחון עצמי. קדימה. אתה לא מבין. גוהן, אתה יודע לעוף, אתה יכול לראות אנרגיה. אתה אפילו חבר של חייזרים. מישהו כמוך לא יכול להבין כמה המפורסמים הם חסרי כישרון. איך אתה תבין את זה? אז אני יכול לעוף ולשלוט באנרגיה, אבל יש גם הרבה דברים שאני לא יכול לעשות. אני לא בטוח שאני תמיד מצליח לגרום אושר לאשתי ולביתי. אני חושב שאני מבין איך את מרגישה, קוקואה. אז תעשי כמיטב יכולתך, כן? אבל קוקואה... בוא נמשיך לתרגל, בבקשה. זאת הגישה. היי, זה אני, גוהן. לצלם סרט זו עבודה ממש קשה. כמו כן, כדור הארץ שוב נמצא בסכנה בגלל חייזר אכזר. אבל אני לא עומד להפסיד לו. שינוי צורה! אני הוא לוחם הצדק! לא אתן לרוע לנצח! בפרק הבא של דרגון בול סופר, למען יקיריו, הסיימן הבלתי מנוצח! אל תחמיצו!